שלום ליאור, שנתחיל? כן. הגעת מכיוונים ומיעדים לעירייה. יותר מאתגר כאן? כן. העירייה עשירה או ענייה? העירייה מיליארדרית, אבל צריכה עוד הרבה כסף כדי להגשים את החלומות של כולם. מה ההחלטה הכלכלית שאתה הכי גאה בה? הקמה של צוות משותף ביחד עם מינהל ההנדסה לשיפור וייעול תהליכים למגזר העסקי. כשאתה שומע שאומרים שהכסף הציבורי מבוזבז, זה פוגע בך אישית? מכאיב. מה אתה עונה? בדרך כלל כסף ציבורי מושקע, לא מבוזבז. לאנשים קשה לראות את התמונה השלמה, אבל לפעמים אנשים צודקים. מה החלום הכלכלי שלך לעיר? פארק תעשייה והייטק גדול, שיכניס הרבה מאוד כסף ויעזור לנו לתת שירותים ברמה גבוהה לתושבים שלנו. מי הם הגורמים שמכניסים הכי הרבה כסף לקופה? אגף הגבייה ואגף האכיפה. העובדים טוענים שאתה שומר על הקופה חזק מדי. יש בזה משהו? יש לי צוות טוב שעושה את זה, אני לא צריך לעשות את זה. מה האתגר הכלכלי הגדול שעומד בפני העירייה כרגע? הקמה של שכונות חדשות. תספר לנו על דבר אחד שהצלחת לעשות שחסך לנו כסף או עזר לנו בכיס. כמעט כל יום יש דברים כאלה, אבל הדברים שאני הכי גאה בהם זה דווקא בתחום ההכנסות. אם לא היית עוסק בתפקידך כגזבר העירייה, באיזה תחום היית בוחר להשתלב? מערכת הביטחון או נהג מרוצים. מהי ההוצאה המפתיעה ביותר בתקציב העירוני? רחפנים לאגף הביטחון. מהו הפרויקט היקר ביותר שבאר שבע מתכננת או תכננה? כפרויקט יחיד זה האצטדיון, הקמת האצטדיון, אבל בנייה של שכונות חדשות זה בעצם הפרויקטים הכי משמעותיים שלנו. ולסיום, מה תאחל לרשות עיריית באר שבע? אני אאחל לרשות שהעובדים שלה הגיעו מסופקים, עם תחושה של שליחות לעבודה. ברגע שזה יקרה, העיר תרוויח. תודה רבה ליאור. תודה.